אלמני ברזילאי. כעת אני שמחה להזמין לבמה את מנכ"לית המרכז למחקר סייבר בינתחומי על שם בלווטניק, הגברת גילי דרוב היישטיין, לברך. בבקשה גילי. אהלן, קצת לא פייר לדבר אחרי מני, אני לא טובה כמו, מתנצלת, אבל אני מבטיחה לעשות את זה קצר. שלום, ממש כיף לראות אתכם פה. אני ממש מתרגשת לעמוד כאן ולראות אתכם, אתם בני הנוער, אתם העתיד שלנו, ואנחנו ממש שמחים שאתם באים אלינו כל שנה. זה שיתוף פעולה שאנחנו מקיימים אותו כבר כמה שנים ברציפות, ואנחנו ממש מברכים עליו. בעיניי זה הכנס הכי חשוב בכל שבוע סייבר, בכל אירועי הסייבר שאנחנו עושים, זה הכנס החשוב ביותר. אז אנחנו איתכם. אתם העתיד שלנו, וזה מרגש אותנו לראות שכל שנה יש לנו יותר ויותר בני נוער שפונים ולומדים את התחום הזה. אני מאחלת לכם גם שתגיעו אלינו למרכז, יש לנו כאן מרכז סייבר, ואחרי השירות הצבאי אנחנו ממש נשמח לראות אתכם פה אצלנו לומדים. החיבור שלנו הוא התחזק, אני מקווה, בעתיד. ואנחנו בשנה הבאה, לסגי ולי יש תוכנית זוממים, לתפוס את סמולרש לעוד יום ולהכפיל את הכמות של הילדים, כי בעיקרון 1200 ילדים זאת לא בעיה, זה אפשרי ואנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו רק צריכים אולם זמין, בעיה קטנה. הבאנו לכם עכשיו פה ביום הזה את מיטב אנשי הסייבר, מני הוא רק אחד מהם, פתיחה מעולה, אבל יש עוד, הם המרצים הכי טובים שלנו, תאמינו לי. זאת גם ההזדמנות שלנו להודות לשותפים היקרים שלנו, למרכז לחינוך סייבר, לקרן רשי, לסגי היקר. השותפות שלנו היא באמת ארוכת שנים, ואני מאחלת לנו עוד שנים ארוכות של שותפות נפלאה שכזו. תודה גם לעודד ולנועה ולכל הצוות הנפלא והיקר שלכם, הם מקסימים. ותודה גם לשותפים שלנו פה באוניברסיטה, לדורית ססמן, מנהלת נוער שוחר מדע באוניברסיטת תל אביב, ולבני הנוער שלנו באוניברסיטת תל אביב. תודה לכולכם. הבטחתי קצר, אז אני משתדלת לקיים. הרבה הנאה מהמשך היום הזה, ואתם מוזמנים להגיע אלינו, יש לנו הפתעה בשבילכם במליאה הראשית, אז תגיעו אלינו כשמסתיים פה, תגיעו לשם. מי שכבר הספיק בבוקר קצת לראות, אל תגלו לחברים, זה יהיה כיף. ויש לנו גם אתגר סייבר של צ'קפוינט, אני לא יודעת כמה מכם נרשמו ומי משתתף, אבל יהיה אחלה גם שם. מה? לא הבנתי, אבל לא נורא, אני בטוחה שזה יהיה מעניין. בקיצור, שיהיה לכם אחלה יום והמשך שבוע מקסים. ביי. תודה רבה גילי. אז כפי שחברים, תחזרו לפה, כפי שגילי הזכירה, המרכז לחינוך סייבר הוא הגוף הלאומי מטעם משרד ראש הממשלה שאמון על פיתוח תוכניות מצוינות, הכשרה והדרכה בתחום הסייבר והמחשבים בישראל. הוא פועל במימון משרד הביטחון, משרד ראש הממשלה וקרן רשי. אני מתכבדת להזמין את מנכ"ל המרכז לחינוך סייבר, מר סגי בר. בוקר טוב. הסיבה שאתם רואים את כולם רצים זה לא כי יש איזה מחלקים זהב בחוץ, כי במקביל למה שקורה פה יש 1200 אנשים שהגיעים מכל העולם לכנס המרכזי, לכנס שבוע הסייבר, הוא קורה בעולם בחוץ, וכל החבורה שדיברה פה לפניי עזבה את הכל. מני הוא זה שאחראי שם על השיח עם כל המרצים, איציק הוא כמובן המארח של הכנס, הם כולם עזבו את הכל ובאו להגיד לכם ברוכים הבאים, כי הכנס הזה באמת חשוב לכולנו, חשוב לאוניברסיטת תל אביב, הוא חשוב למרכז לחינוך סייבר, הוא חשוב למטה הלאומי ששותף לפעילות שלנו לאורך הדרך, הוא חשוב לצה"ל שהוא שותף משמעותי לדרך. המטרה שלנו פה שתהנו, שתראו כמה הרבה בני נוער יש בארץ שלומדים סייבר, לא כולם פה, אם כולם היו פה היינו צריכים עוד כמה אולמות, אבל יש פה חניכים מארבע ותלמידים מארבע תוכניות שונות שפעילות בתוך בתי ספר, בתוך האוניברסיטאות, אחרי צהריים, חבר'ה מכיתה ט' עד י"א, באמת במגוון רחב של חשיפה והיכרות והעמקה.
שרצינו קודם כל שתראו אחד את השני ושתשמעו ותראו כמה הסייבר הזה הוא גדול, כמה זה באמת העולם העכשווי וכמה אמרו את זה 17,000 פעם, אתם דור העתיד, אבל כמה אתם חווים את זה וגדלים אליו. אז כיף לנו שאתם איתנו, כיף לנו שיש לנו כאלה שותפים מוצלחים, גם מהממשלה, גם מהאוניברסיטה, גם מהמגזר השלישי, ומקווים נורא שתיהנו פה, כי זו המטרה, שתצאו פה עם חיוך גדול ועם אמירה, אני סייבר, אני רוצה להמשיך לעסוק במחשבים וטכנולוגיה. אז תודה רבה.